חזרנו, גל החום בפתח, ובארגון יד שרה נערכים לצייד את ההורים בחיישנים מיוחדים לרכב שיאפשרו להם להגן על חיי הילדים, וכל זה ללא עלות. צבי טסלר, מנהל התקשורת של יד שרה, שלום, ערב טוב. שלום ליטל, ערב טוב. כיף לארח אותך בעמדת המתראיין. כן. מה שלומך? אני ברוך השם מצוין. פה נעים וקריר ובחוץ לוהט. כל מי שהיה בחוץ לא צריך להסביר לו. גם אם הוא לא היה בטבריה או באילת, פשוט מזג אוויר חם מאוד, והבשורה הרעה היא שמחר יהיה עוד יותר חם. וכשאנחנו מדברים על עוד יותר חם, צריך להבין שכשמחוץ לרכב, לא 42 מעלות, 35 מעלות, וחז ושלום, הנהג יוצא ומשאיר ילד בפנים, תוך דקות הטמפרטורה מתאפסת, היא מגיעה עד 67 מעלות. זו טמפרטורה שהיא בלתי אפשרית, החום של הילד עולה, ולאט לאט רקמות נפגעות, ולאט לאט נגרם נזק, נזק שהוא בלתי הפיך. ולא מזמן עבר איזשהו חוק שהאזרחים יחויבו בהתקנת החיישנים האלו, נכון? נכון. עבר חוק שיחייב אותה דווקא בתקן האיטלקי, זו מערכת שנמכרת בארץ באזור ה-500 שקלים. הייתה הרבה מאוד מחאה נגד זה, בין היתר קריאה של השר לשעבר סמוטריץ' לבטל את זה, עוד לא ברור. בכל מקרה, עד ינואר אין כנסות. זאת אומרת, עד ינואר אפשר עדיין להשתמש במערכות הישנות. כן. וזה אומר שעד ינואר אין חובה על אנשים, אבל החובה והחוב המוסרי שלנו הוא להשאיר את הילדים בחיים, ובגלל זה הגיע הרב אורי לופליאנסקי, והשיק את המערכת הזו, שאנחנו שוב מציעים אותה השנה, מערכת מאוד פשוטה. הנהג שם את זה על המחזיק מפתחות. אנחנו רואים משהו קטן, לא מפריע. ופה יש את החלק שנשים על הילד. אם יהודה יתנדב, ייכנס, נראה איך אפשר להצמיד את זה לילד. כן. ובתחילת הנסיעה, הנה יהודה, תודה. בצורך העניין, אם זה היה תינוק, הייתי מצמיד לו את זה לדש הבגד או למוצץ, אבל זה טוב. ונניח עכשיו אני סיימתי את הנסיעה ומשום מה לא הסתכלתי. ואתה מתרחק מהרכב. שכחתי והתרחקתי מהרכב עם המפתח אצלי בכיס, ו... הנה, שומעת את הצפצופים, ואם תרגישי, תרגישי גם את הרטט. כלומר, אם זה בתוך התיק, זה גם רוטט. זה גם רוטט. ברגע שהוא מתקרב, אז כן, זה מפסיק. גם רוטט. ברגע שהוא מתרחק, זה חוזר, ואז לא ישכח. מה שחשוב, אנחנו, יש לנו ניסיון עם זה. נחווה את זה כרגע. יש לנו ניסיון עם זה. המכשיר הזה, אנחנו רוצים איתו שנתיים, לא היה מקרה אחד שבו היה להורה את המכשיר, והוא שכח ילד, לא קרה מקרה של טרגדיה, עם המכשירים וחילקנו אלפים כאלה, תודה לידה. כן. ומי שצריך כמה לכמה ילדים יכול לבוא ולבקש? אנחנו נותנים את זה בעלות בסיסית של 30 שקלים, שהיא פיקדון. רוב האנשים מעבירים את זה גם אחר כך מילד לילד, אז הם משאירים את זה אצלם, אנחנו לא מתקשרים לדרוש את זה בחזרה. כן. אבל העלות היא בסיסית באמת, כי רוצים שכל אחד ואחד יהיה את זה אצלו, כדי להציל חיים. והקריאה אלינו, גם כנהגים, גם כהורים, כדודים, כסבא, אתה יודע שאתה לוקח את האחיין פעם בשבוע, קח אחריות, קח את המכשיר הזה, זה מציל חיים, אבל גם קריאה לכל אחד מאיתנו לערבות ההדדית. אנחנו עוברים ברחוב, תסתכלו לתוך כלי רכב. דברים כאלה מצילים חיים. ממש ככה. שבוע וחצי הייתה ילדה בת שש, שפשוט בן אדם עבר והסתכל לתוך רכב, והוא קלט את הילדה והציל אותה בזמן, שברו את החלון, הוציאו את הילדה, הילדה בסדר גמור, לא ניגרם לנזק. אנחנו גם צריכים להבין עוד דבר, כל שנה אנחנו מדברים על הילדים שהשם ישמור נפטרים במוות איום ונורא. אבל במשרד התחבורה, כשדובר על הצעת החוק, הסבירו, יש עוד מאות ילדים בשנים האחרונות שניגרם להם נזק, עזבי את הנזק הנפשי, נזק כן, פיזי. ועליהם אנחנו לא שומעים. ואנחנו לא שומעים עליהם, והאחריות שלנו היא כלפיהם, כלפי הילדים, כלפי הילדים. אז כמובן, זה לא במקום האחריות ההורית. השאלה היא באמת, כן. צבי, איך זוכרים גם לשים את הצמיד על הילד? כי ההורה לא, יכול בשגרה של היום, יום, כל יום מחדש להיכנס לרכב, ואולי לשכוח לשים את הצמיד. קודם כל, זה אצלך בצרור, וזה באמת, אז זה מה שאמרתי, זה לא מחליף את האחריות שלנו. בסופו של דבר, גם אם תשימי 10 מערכות, ההורה, יש לו את האחריות על הילד, אבל זה חייב להיות בשגרה. כשאני נכנס לרכב, כמו שאני לא שוכח לחגור את הילד, אולי לפני, כשאנחנו היינו ילדים, לא היו מודעות לחגור אותנו. היום אין מצב שההורה ייכנס לרכב והילד לא חגור, אז אין מצב שהוא חוגר אותו, שהוא לא מחבר, וזה פשוט צריך להיות מחובר אל הדש של הבגד, או אל הזרוע, כיסא הבטיחות. כדי שבאמת, אם חלילה וחס, בגלל
חוסר תשומת לב, אני לא מאשים חלילה את ההורים, אבל קורה, אנחנו בני אדם, ואותם אלה שקרה להם הם הרבה מאוד הורים נורמטיביים, שהם אומרים, לא, אמרנו לנו זה לא יקרה, אז אין דבר כזה לנו זה לא יקרה, וזה כן יכול באמת, ברק מאמץ, ללכת, להתקשר, כוכבית 6444, ליד שרה, לסניף שקרוב אליכם, יבדקו שיש שם במלאי, תוכלו לקחת ולהציל חיים. הצטיידתם באמת במספיק כן, הצטיידנו באלפים. אנחנו רוצים להביא עוד, ואנחנו מפה גם הקריאה לחברי הכנסת, לתקן את העוול הזה, כי מערכת של 500 שקלים, זו גזרה שחלק מהציבור לא יכול לעמוד בה, ואיזה חלק השכבות החלשות, אלו שאצלם בעיקר האירועים האלה קורים, ואז אנחנו נצא במצב שלא יהיה להם לא את זה, וגם לא את המערכת היוקרתית, ולכן אפשר עדיין לתקן את זה עד ינואר, עד אז אין אכיפה, ואפשר להחליט שבסופו של דבר המערכת כמו זאת וכמו אחרות, אנחנו לא מרוויחים על זה, אנחנו פשוט רוצים שכמה שיותר חיים יוצלו, במערכות שהן לפי תו תקן ועובדות כמו שצריך, אפשר לעצור את האסון הבא, הוא לא גזירת גורל. כן, לא גזירת גורל, וישר כוח על היוזמה החשובה הזו, מי שרוצה להיכנס לאתר, למצוא את נקודת השירות של יד שרה, ולהציל חיים. צבי טסלר, תודה רבה. תודה רבה לך. פרויקט מסע שחרור מסייע לחיילים משוחררים.